אז יש לי שתי אפשרויות. כשאני בא ואני רוצה להרצות בפני קהל ולבוא ולדבר, הכי כיף זה לבוא ולדבר כל מיני רעיונות על אומנות השכנוע, על פרזנטציה, איך עושים מחירות, איך עושים מיתוג, ניהול, כל מיני דברים שבחיים לא שמעתם, וכולם אומרים, וואו, איזה יופי, איזה הרצאה הייתה, ואני הולך הביתה. אבל המציאות של העסקים, כמו שמנהל הבנק אמר, כמו שמיכאל אמר, זה המציאות הקשה, זה החלק הקשה. מהניסיון שלי בעסקים, ואני נמצא המון שנים בעסקים, במגוון של עסקים, והניסיון של כל אנשי עסקים שתשאלו אותם, אין להם ידע יותר מהידע שיש לנו פה. הם לא יותר חכמים מאיתנו, הם לא יותר משכילים מאיתנו, זה לא שיש להם איזה שהם ידיעות במחירות ובמיתוג שאנחנו לא יודעים. הידע נמצא היום באינטרנט, איזה ידע שאתם רוצים, הכל נמצא היום באינטרנט. הכל נמצא היום ביוטיוב ובכל המקומות, אתם יכולים להשיג ידע. זה לא עזר. כמות העסקים שפושטים רגל בכל שנה עדיין ממשיך להיות באחוזים מאוד מאוד גבוהים. מה עם כל הידע? צצו אחרי הקורונה כל כך הרבה מנטורים, כל כך הרבה מלווים עסקיים, כל כך הרבה יועצים. למה זה לא מתבטא בעסקים? למה? אתה חושב שזה כן מתבטא? לא. זה לא מתבטא. והסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. הסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. הצלחה בעסקים זה לא קשור לידע. אנחנו חייבים לדעת איך למכור. אבל הצלחה בעסקים מתחיל שלב אחד קודם. אני לא רוצה לשבור אתכם. כל תינוק, אנחנו רואים תינוק, הוא לא מצליח, הוא לא מצליח לזוז, הוא לא מצליח ללכת, הוא לא מצליח להתהפך, הוא לא מצליח לזחול. אני לא ראיתי אף פעם איזה הורה מודאג, אומר, יואו, מה אני אעשה? הילד שלי לא מצליח לזוז. כל אחד בסופו של דבר מצליח ללכת, וחלקם הופכים לספורטאים מאוד מאוד מצטיינים. כולנו יכולים, אבל זה תהליך שאנחנו צריכים לעבור. והתהליך הזה קשור לארבעה פרמטרים שאנחנו צריכים לדאוג שיהיה בעסק. אז אני אדאג לא לשעמם אתכם כל ההרצאה, אז אני אגוון קצת, אני גם אדבר קצת, אתם יודעים, על פרזנטציה, שלא יהיה כל הזמן משעמם, אז אני אגוון קצת דברים. אבל כשאנחנו באים לנהל עסק, דבר ראשון, ההתנהלות. אני ממשיך את ההרצאה שלך. דבר ראשון, צריך התנהלות בעסק. אני יכול לתת לכם דוגמאות מהמון המון מקומות, שההתנהלות של העסק, אני אקח את זה למשל, אני קניתי נכס בעיר העתיקה. קניתי חורבה, בדקתי את החורבה, המיקום היה מעולה, המחיר היה מעולה, הכל היה טוב ויפה, אבל לא הבאתי את המומחה שיודע לשקם בתים. אני לא הבאתי אותו לפני העסקה, אלא רק אחרי העסקה. עכשיו מסתבר שאין שם עמודים. בעיר העתיקה אין עמודים, זה קירות תמך, אבנים גדולות, רחבות, חלק 70 סנטימטר, חלק 50, שזה מחזיק. אני לא יודע איזה קיר, זה קיר תמך לקומה הבאה, ואיזה זה לא קיר. היה סדק שם בקיר, הם הסתירו את זה עם ארון כמובן. אני לא ראיתי את הסדק, גם אחרי שראיתי לא ייחסתי לזה משמעות. אבל הנזק הזה היה נזק מאוד מאוד כבד, כי הייתי חייב לעשות שם עמודים בתוך מבנה עתיק. כי מסתבר שהתמך העיקרי של הבית כבר התפרק. או שאנחנו רואים אנשים בתחום המסעדות. בן אדם יש לו מסעדה, הוא מכין אוכל מצוין, וזה אין לו שום מושג איך לנהל את המטבח, ואין לו שום מושג איך להוציא מנות, אין לו שום מושג בתמחור. הדבר הראשון כשאנחנו צריכים להתחיל לעשות, כשאנחנו באים לעשות עסק, העסק חייב להיות מנוהל בצורה מאוד מאוד מקצועית. ניהול מקצועי. אם אני מתעסק עם מסעדנות, אז אני חייב לדעת כמה זמן לוקח לי להכין מנה. זה לא חוכמה לבוא ולעשות מנות מפוצצות. היינו מושקעים בעולם המסעדנות. הפריחה הגדולה של המסעדה היה כשלקחתי כמה צעדים אחורה. הורדתי מהתפריט את כל המנות המורכבות שלקח יותר מ7 דקות להכין. הורדתי מהתפריט כל הדברים שסיבכו את אנשים רוצים אוכל טוב, אנשים רוצים חוויה קולינרית. אנשים לא צריכים בדווקא את הדג אז הורדנו מהתפריט, מה שלא לוקח 7 דקות, מה שמפריע, חילקנו את המטבח. רק אחרי שהתחלנו לעשות את זה, המטבח התחיל לתקתק. ואז אנחנו מגיעים לחלק השני, הנושא של הכנסות מול הוצאות. אני נפגש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עם בעלי עסקים, מגיע בן אדם, והוא אומר לי, הנה ניקח דוגמה את קופיקס, דיברנו על זה פעם.
קופיקס בא ושבר את המחיר של הכוסות קפה, כמה מרוויחים? זה כוס עם חלב, 5 שקל כוס, מאוד רווחי. לא. היה לי על זה ויכוח עם אנשים שקופיקס לא יכול להחזיק מעמד, כי זה לא הכוס קפה שאני מוכר. זה העובדים, זה השכירות, זה הארנונה. אני צריך ללכת הביתה עם כסף. אני צריך ללכת הביתה עם אפשרות לשים עובד שחלק מהשעות יעבוד במקומי. וכשאני מוכר כוס קפה ב5 שקל, גם אם הכוס קפה עלה לי שקל, גם זה עלה לי בחינם. אני לא יכול להרוויח כסף. ואנשים עושים את הטעות הזה בתמחור. אני זוכר שחנות פיצה החליט לשבור על עמיד רחוב בצפת את המחירים של הפיצות, של המשולשים, להוריד מחיר מ9 שקל, שזה היה בעיניו מאוד יקר, ל5 שקל. הוא אומר לי, מה זה עולה לי שקל? זה לא עולה לך שקל. אתה צריך להכין את זה, ואתה משלם פה שכירות. אז אנחנו צריכים גם לדעת לנהל את העסק כמו שצריך, וגם שהתמחור. אנחנו צריכים לדעת שבעסק שאנחנו עושים יש מספיק מתח רווחים, והמתח רווחים צריך להיות מאוד מאוד גבוה במוצר. אז אם אני נותן ייעוץ, אני יכול לשבור את המחיר בשוק. אין לי בעיה, כל היועצים נותנים שירות ב-450 שקלים, גם אם אני אתן ב-180 שקלים, אין לי הוצאות, אז הכל בסדר. אבל אם אני מנהל עסק שיש לו הוצאות, החומר גלם, מה שאני מוכר, זה החלק הקטן בהוצאות בדרך כלל שיש לי. אז גם זה דבר שצריך לבוא ולבדוק. ואם מגיע אליך בן אדם, והוא מראה לי שהוא מרוויח 15,000 שקל בחודש, אני אומר לו, מי עובד במקום? אז הוא אומר לי, אני והבת שלי. הוא עובד כל היום, הבת שלו מגיעה ב7 בערב לעזור לו. אז אמרתי לו, אם אתה היית הולך לעבוד כל כך הרבה שעות, והבת שלך, זה המשכורת שהייתם מקבלים. אתה פותח עסק, אתה נהיה עצמאי, אתה לוקח על עצמך את כל המתח, את כל האחריות, את כל הנזקים שעלולים לקרות. אתה לא יכול ללכת הביתה רגוע, לישון עם דאגות שמחר אין לי כסף לחסות את הצ'ק לספק, בשביל להרוויח משכורת שאתה עובד יום שלם כמו חמור, קיוסק שפותח ב7 בבוקר והוא צריך להיות שם ב6:30 הכי מאוחר, הוא נמצא שם כל היום. אז זה הדבר הנוסף שאנחנו צריכים לבדוק. אחר כך אין לנו מנוס, מחירות. אנחנו צריכים לדעת למכור. אם לי יש עסק, שבאמת, דיברנו על מסעדה, יש לי מסעדה, והמסעדה שלי מוציאה את המנות, המטבח מתקתק כמו שצריך, ואני באמת, אני יודע, הלכתי, למדתי, התנסיתי, לא משנה מה, ואני לא מצליח להביא לקוחות. אז העסק שלי לא שווה. אז כשאנחנו באים לבנות עסק, אנחנו צריכים קודם כל לדעת, דבר ראשון, שזה מתנהל כמו שצריך, שיש לי מתח רווחים כמו שצריך, ושאני יודע למכור. ואז מגיע החלק המאוד מאוד קשה. האם אני יודע לשרוד משברים? האם אני יודע להתמודד עם לחץ? האם אני יודע להתמודד עם מתח? האם אני יודע להתמודד עם תקלות? דיברנו על תקלות שיש בעסק. מה קורה כשיש לי תקלה? חזר לי צ'ק של לקוח. האם אני יודע להתמודד עם זה? ועוד המון המון התמודדויות. אז זה החלק היותר נפשי. אז אם אני מנטור ויועץ עסקי, הרבה יותר קל לי לבוא ולדבר עם בן אדם, לתת לו אסטרטגיה של תסריט שיחת מחירה, ואיך הוא יעשה את העיצוב שלו, ואיך הוא יעשה את הלוגו, ואיך הוא יעשה את השפה המחירתית שלו. הדברים האלה מאוד מאוד קל לי. הרבה יותר קשה לי לבוא ולקחת בן אדם, אלה שמגיעים לייעוץ עסקי, מגיעים אחרי שהם שחוקים, אחרי שהם גמורים עם הבנק וגמורים עם הספקים וגמורים ומיואשים ומותשים, ואתה צריך את הבן אדם הזה לבוא ולהרים אותו. זה מאוד מאוד קשה. כשמגיע לבן אדם יועץ עסקי, אז הוא בא אליו ואומר לו, בוא נעשה קמפיין חדש, ניקח ממתגת חדשה, ממתג, גרפיקאי. אנחנו צריכים לבוא ולקחת ולהפוך בן אדם לאיש עסקים. איש עסקים קרוץ מחומר שיודע להתמודד, שיש לו יכולות, שיש לו כוחות, ושהוא יודע לשרוד משברים. אבל, כמו תינוק, שבתחילת הדרך לא ידע לזחול, לא ידע להתהפך, לא ידע להתרומם, לא ידע לרוץ, גם כל אנשי עסקים, מעטים האנשים שנולדים עם האופי והתכונה הזאת. אז עוד מעט אני אתן לכם 2 עצות. אבל לפני שאני אתן לכם את 2 העצות, אני רוצה לדבר קצת על פרזנטציה.
אחד הדברים, וורן באפט גם אומר את זה, שאלו אותו והוא ענה את התשובה המפתיעה. מה שחשוב לעסק זה היכולת לדבר, להתראיין, לתת הרצאות. אנחנו מתעסקים בעולם המחירות. אני צריך לבוא ולשכנע אותך להגיע לכנס הבא שלי. יש לי דרך אחת לעשות את זה. אם אני יודע לדבר איתך בצורה משכנעת, בצורה שלא משתמעת בשתי פנים, שאני יודע איך להרים את העסק שלך, ואם אתה תבוא לארבעה מפגשים שלי, העסק שלך יהיה משהו אחר. אני יודע לדבר. כשאני פוגש לקוח ואני צריך לשכנע אותו, שאני יכול להביא לו את הסחורה הכי זולה מסין, או שאני עושה את הקיינטרינג הכי טוב, או שהליקר שלי הכי טעים, אני צריך לדעת לדבר לפני אנשים. כשאני רוצה לגייס כסף, כשאני רוצה לגייס משקיע, כשאני רוצה לגייס לקוח, כל הדברים האלה דורשים. אז זה דבר שמאוד מאוד כדאי לכל בן אדם, כי גם כשאנחנו רוצים לדבר אל הילדים שלנו, וגם כשיש מריבה בוועד בית, אני היום יכול להיכנס לוועד בית, שכל הדיירים רוצים לעשות גינה חדשה, ואני יכול להתנגד לזה, ואני לא מפחד להצליח להביא את כולם. לפעמים אנחנו משתמשים בטכניקות. אם אני אדם נחמד, אני צריך לפעמים להציס רק בן אדם אחד, שהוא השכן הקשה. למה לא כדאי לנו לעשות גינה חדשה? אבל אם אני יודע לדבר, ואני יודע לשכנע, ואני יודע לעמוד בפני קהל, ולשכנע את הקהל שאני יודע מה שאני מדבר, ושאני יודע מה שאני עושה, אני יכול להזיז דברים. אז זה דבר שמאוד מאוד כדאי. יש לזה 4 עקרונות שאני לא אדבר, אבל שלא לציטוט למצלמה, אני רוצה להמליץ לכם על 2 סרטים מנטפליקס, מי שיש לו גישה. אחד מהם, סיימון לויוב, נוכל הטינדר, אבל אל תסתכלו על זה בפן. סיימון לויוב, אני הייתי, אם הוא לא היה מחתים, אני לא מדבר על סיימון, אני מדגיש את זה תמיד. אני לא מדבר על סיימון לויוב האמיתי, אני מדבר על הסרט מנטפליקס. הדמות מנטפליקס שנקראת סיימון לויוב בסרט נוכל הטינדר. אין סיימון לויוב אמיתי. אני הייתי אומר לו, אם הוא היה בא אליי, הוא היה נהפך לעשיר. הייתי אומר לו, תגייס כספים לסטארט-אפים. אתה יכול להיות מגייס מטורף. תביא כספים לסטארט-אפים, מקבלים 7% במזומן, 3% בתוך הסטארט-אפ. בוא, תגייס לו עוד סטארט-אפ, נלמד לך איך לגייס, איך לדעת לבחור נכון סטארט-אפים. אתה תהיה מולטי מיליונר. אחד יעשה אקזיט, וכל השאר אתה מקבל מכל גיוס, אתה מקבל 7% מהגיוס. אז כשאני אומר לכם להסתכל על הסרט, אל תסתכלו על החלק של הנוכלים. תסתכלו על הפרזנטציה שלו, על היכולת דיבור שלו, על הדברים מהסוג הזה. ויש עוד להמציא את אנה, משהו כזה. להמציא את אנה, אני חושב. זו עוד אחת, גרמניה אחת, שהתחזתה לאשת עסקים, וזה איזה 8 פרקים שהצליחה לעונות, זה סיפור אמיתי, הצליחה לעונות, ככה הנטפליקס טוען, שוב פעם, אני לא מכיר אותה, היא ישבה בכלא הרבה שנים. הצליחה לגייס. אז שוב פעם, לבוא ולראות בעיקר את הביטחון העצמי, את זה שאנחנו יודעים לדבר בלי להסס, שאנחנו יודעים להעביר את המסר ולהאמין במסר שאנחנו מעבירים, אז זהו. עכשיו, כשאנחנו באים לנהל עסק, אז יש לנו משימות מאוד קשות. אז מי שנמצא כבר עמוק בתוך עסק, והוא נמצא בתוך הבלגן, והוא נמצא בתוך זה, אז אני לא מדבר אליו. אני מדבר על אלה שנמצאים בשלבים ראשוניים או שהעסק שלהם קטן. חייבים להתחיל עם פרוסות קטנות. בגלל שאנחנו צריכים, כדי להצליח בעסק, אנחנו צריכים ללמוד הרבה דברים. וזה לא קורה ביום אחד. היו לי הרבה יותר כישלונות מהצלחות בחיים. הרבה יותר כישלונות. כל פעם זה מגיע לך ממקום לא צפוי. זה מגיע לך ממקום לא צפוי, זה מגיע לך מזווית לא צפויה, זה מגיע לך ממשהו שלא חשבת עליו ולא תכננת אותו. כי אתה צריך לבוא וללמוד המון דברים. אז כשהיה לנו מסעדה, אז כמו שאמרתי לכם, לקח לי זמן להבין שאני חייב להפוך את המטבח. לא רק מנות שלוקחות פחות מ7 דקות. זו הייתה תובנה מאוד מהירה שלנו. הגיע החופש הגדול, הראשון, המטבח קרס. לא יכולנו לעמוד. החזקנו מסעדה כמעט 3 שנים. בשנה השלישית אנשים חיכו 2 שעות לשולחן. אנשים היו מגיעים למסעדה, מזמינים שולחן, הולכים לעשות טיול במדרחוב, הולכים לעשות טיול בין העתיקות וחוזרים אלינו אחרי 2 שעות, ובדרך כלל זה עדיין לא יתפנה שולחן. שנה הראשונה קרסנו, אז אחר כך למדנו.
לעשות מנות שלא לוקח הרבה זמן להכין. את הדברים האלה אנחנו לא תמיד יודעים מראש. אז אתה עושה דברים פשוטים שלוקח מאוד מהיר, ואז למדנו שגם צריכים לארגן את המטבח בהתאם. יש פינה אחת של סלטים, פינה אחת של פיצות וכל המאפים, כל הדברים מהסוג הבצקים, ופינה אחת אנחנו עשינו פינת דגים. גם, רק דגים שיכלנו להכין את זה מאוד מהר, ובחופש הורדנו את הפינת דגים, והכל היה רק סלטים, וכל מיני פוקאצ'ות וכל מיני מאפים ודברים מהסוג הזה, פיצות ותוספות של סלטים. ואחר כך גם למדנו איך לתפעל עובדים. ואחר כך למדנו בכלל שהלקוחות, זה היה שלב מוקדם יותר. הפסקנו עם הלקוחות של התיירים. אתם יודעים כמה צריכים להתאמץ ללקוח תייר? אבל אם אני מצליח לקחת בן אדם ולהפוך אותו קבוע, לגרום לבן אדם לאהוב את המסעדה שלנו, אז אנחנו היינו על המדרחוב, הקהל יד שלנו היה קהל יד בכלל לא מקומי, ואתה צריך לשבור את הראש כל הזמן עם פרסום, פרסום, פרסום. אנשים נוסעים לנופש בצפון, ויושבים ורואים שיש לבן אדם מדשאות עם 6 סוויטות, וכל סוויטה זה 1,500-2,000 שקלים לסופש, והוא רואה שכל הסוויטות מלאות, והבן אדם מתחיל לחשב, וואי, כמה כסף הבן אדם הזה מרוויח, והוא לא מבין שבענף הצימרים, לפחות 50% זה הולך על פרסום. בוקינג קצת מקל על זה, אבל עדיין בוקינג לא נכנס מספיק חזק פה בארץ, אבל אנשים משקיעים הון תועפות. ולכן אנשים שהיה להם עסק של צימר, הם פשוט התייאשו והזכירו את זה קבוע. אתה צריך כל הזמן לפרסם. אז החוכמה זה לקוחות קבועים. או שאתה גאון בפרסום, אבל אם אתה לא גאון בפרסום, חילקנו לכם עיתים. יש דברים שבצורה מאוד מאוד פשוטה, אתה נכנס למקומות מאוד מאוד ממוקדים. עשינו כוסות קפה, נכנסנו את זה לסמינרים של אמריקאיות. עשיתי 50,000 כוסות עם עיצוב מאוד מאוד מיוחד, עם סטייל, נוסטלגיה של העולם, חצר מונטיפיורי קראנו לזה, וחילקנו את זה בסמינרים של אמריקאיות בפנימיות. זה היה קהל יעד מאוד מתורגת, שכבר ידענו שהוא קהל יעד מאוד כדאי, ובעצם בכסף מאוד קטן הגענו אליהם. אבל החוכמה היא זה להפוך כל לקוח לקבוע. אז זה מה שעשינו במסעדה. כולם דיברו, זה היה מסעדה לתיירים, ואז אני עשיתי צעד חריג מאוד על המדרחוב. פתאום התחלתי לפנות למקומי, ואני מדבר איתכם על צפת. ואיזו אוכלוסייה מקומית כבר יכולה להיות בצפת? אנשים אמרו לי, לא כדאי. ובסופו של דבר, המצב שנוצר, שכל החורף, כשאצל כולם היה ריק, אצלי תמיד היה מלא. אצלי תמיד היה מלא, הייתי המסעדה האחרונה שסגרנו על המדרחוב. כמובן שזה היה טעות עסקית, ובסופו של דבר התפטרנו מהמסעדה, כי כמה אפשר להרוויח. אבל בתקופה הזאת היה לי המון משברים עם הבנק. המון קשיים, כי יש לך תקלות, והבעל הנכס לא הסכים, החשמל כל הזמן נפל לנו. ובעל הנכס לא הסכים לחדש את זה, כי חברת חשמל לא הסכימה לעשות תלת פאזי, אלא אם כן מחליפים את כל המערכת, והבעל הבית לא הסכים. והחשמל כל הזמן נפל לנו. הייתי צריך לפתור את הבעיה הזאת לבד. בעיה שעלתה הרבה כסף. אז כל הדברים האלה, והדבר הכי צפוי בעסק זה הדברים הלא צפוי. יש אמרה, שאני בטוח שכולם מכירים, איזהו חכם הרואה את הנולד. איזהו חכם הרואה את הנולד. את הנולד. כשאנחנו... כמה זמן יש לי? כמה שרוצים. אתם מעדיפים שאני אשאיר זמן לשאלות? או שאני אמשיך את ההרצאה? הנולד זה דברים, זה תוצאה של דברים. אני עכשיו יושב ומשחק בפלאפון, במקום לעשות משהו בעסק ואני משחק בפלאפון, יש לזה השלכה. את זה שאין לי כיסוי לצ'ק מחר בבוקר בבנק, זה השלכות של מעשים שעשיתי. לא כתוב שאיזשהו, לא כתוב כתוב שלא לחכמים לחם. זה עדיין לא אומר שחכם נהיה עשיר, אבל מי שמצליח לראות את הנולד, אני רוצה דבר מאוד מאוד חשוב לומר לכם, שתפנימו את זה מאוד מאוד חזק. כל פעם, כשאנחנו עושים משהו, תתרגלו לחשוב מה התוצאות של מה שאני עושה. האם זה שורף לי זמן יקר שאני צריך לעשות בעסק? האם זה מתיש אותי בעסק? הייתי עובד לילות שלמים עד הקורונה. לילות שלמים סביב השעון הייתי עובד בעסק. מי אמר שזה טוב? בן אדם צריך לדעת. אם אני נשאר ער כל הלילה, לסדר את המסעדה, מחר לא יהיה לי כוח לעבוד ולמכור. אם אני
נשאר ער כל הלילה בגלל שאני משחק בפלאפון, וב-10 בבוקר יש לי פגישה עם משקיע, אני גיליתי דבר מאוד מאוד מדהים, שבעברית אני אלוף בלשכנע משקיעים. האחוזים שלי של סגירת השקעות עם משקיעים בעברית היה הרבה הרבה יותר גבוה מאנגלית. ולא ידעתי למה. אני מדבר אנגלית שוטף. אני לא יליד הארץ, אנגלית זה שפת אם שלי, אבל בכל זאת בגיל 5 עלינו לארץ, אז רוב החיים שלי ביליתי בעברית, אבל עדיין אני מדבר, אין לי שום קשיים בשפה. ואז הגעתי לתובנה שכשאני מדבר אנגלית אני יותר מרוכז באיך לדבר מאשר בהתלהבות אולי או דברים כאלה. אז הייתי צריך לעשות שינוי בדבר הזה. והבחנתי בעוד משהו, שאם אני לא ישן כמו שצריך לילה לפני שאני מדבר עם משקיע, אני למחרת בבוקר לא מצליח לסגור השקעה באחוזים הרבה יותר נמוכים. אחד הדברים שאני עושה תמיד, אנחנו עושים את זה בכל עסק שיש לנו, ניתוח מאוד מאוד מעמיק. כל קמפיין שאנחנו עושים, אנחנו לא מצפים מכל אחד לעשות את זה. כשאנחנו מוצאים קמפיין, אנחנו יכולים להוציא 5 גרסאות שונות של קמפיין. כשאני התחלתי לשווק את האפליקציה שלי, את המועדון לקוחות שלנו, שיש לנו, לקחנו 3 משווקות, כל אחד קיבלה תסריט שיחה שונה, וכל אחד קיבלה אזור אחר, והם היו צריכים לרשום את השאלות שאנחנו אמרנו להם מה הם צריכים לדבר, הם היו צריכים למלות שאלון. אנחנו קיבלנו המון הפתעות. המון הפתעות. הייתה תסריט שיחה אחת שראינו שהיא מצליחה לסגור הרבה יותר פגישות משתיים האחרות. ואז התחלנו לבדוק למה. וזה הדבר הכי מוזר. 2 הציעו את המוצר בחינם, זאתי שסגרה הכי הרבה פגישות, זה זאתי שאמרה שהמוצר עולה 450 שקלים. אבל היא אמרה שזה 450 שקלים ללקוח, ובגלל שאתה ב-20-30 הראשונים אנחנו נכנסים לארץ עם המועדון לקוחות, אז אנחנו נותנים לך את זה בחינם. אז היינו צריכים לבדוק האם זה בגלל שבן אדם חושב שהוא מקבל משהו בחינם, או בגלל שבן אדם אומר, וואלה, זה משהו ששווה כסף. התגלית הכי מפתיעה שלנו, כשהעלינו את המחיר ל-990 שקלים, היה לנו הכי הרבה לקוחות. זה דבר ששווה. משהו שעולה 990 שקלים, אני מוכן לשלם. אז את הדברים האלה, כל קמפיין, אנחנו מנתחים את כל הרזולוציות של קמפיין, כל מחירה, כל אזור, כל דבר. אז הרבה דברים שאני עשיתי. במחירות, באיך לגרום ללקוחות להיות קבועים, אנחנו עשינו ניסיונות ורצינו לראות איך זה מה. אני רוצה להוציא אתכם עם 2 תובנות, כי באמת העולם הזה הוא מאוד מאוד רחב, ואפשר לדבר על זה אין סוף. אל תתמקדו בידע, זה מאוד מאוד חשוב. זה חשוב לקרוא ספרים, זה חשוב להבין איך למכור ואיך לעשות תסריט שיחה ואיך להציג את העסק שלך, הדברים האלה חשובים. אני לא אומר שלא. אבל כל הידע שאני צברתי, וצברתי המון ידע, והייתי קורא ספרים ומקשיב להרצאות בעברית ובאנגלית, ונפגשתי, כשאנחנו נכנסנו לעולם ההייטק והסטארט-אפים, זה היה אחרי 1.5 שנה שנפגשתי באופן קבוע עם יזמים, בעיקר שנכשלו. הייתי יושב עם יזמים ושואל אותם את סדרת השאלות, להבין איפה נתקע המוצר שלהם. לא תמיד הם ידעו להגיד לי איפה נתקע המוצר שלהם, אבל למדתי לשאול את כל השאלות עד שאני הבנתי איפה נוצר הבעיה. אבל כדי להצליח, אנחנו חייבים להתחיל עם פרוסה מאוד מאוד קטנה, משהו מאוד מאוד מינימלי, לראות שאנחנו מנהלים אותו כמו שצריך, שהוא רווחי בשבילנו, שאנחנו לא נשברים מהאתגרים. ברגע שאני רואה שאני שורד את האתגרים, אפשר לקפוץ למשהו קצת יותר. אפשר להגדיל ואפשר להגדיל, ולדעת שזה רווחי בשבילנו ושאנחנו יודעים איך למכור אותו. אנחנו צריכים למכור כל דבר. כל דבר אנחנו צריכים לדעת למכור. בין אם זה